ילד חוצפן, שתלטן ומבלגן, ההוא שעושה רק רע לכל הסובבים אותו, לא מתייחס להורים ומתייחס לרע לחברים ולאחים, בעצם צועק לנו בשני מילים, אני במצוקה. הרי אם החוצפן בפני עצמו צריכים להתנהג בדרכי נועם, ואם ההוא שמשתלט על אחים שלו גם צריכים להבין מה מפריע לו. אם האחרון חביב שמבלגן את הבית באופן קבוע, אנחנו אמורים תמיד לחשוב מה גרם לו להתנהג בצורה הלא ראויה הזו. אבל כאשר הוא עושה את הכל ביחד, ובפרט אם הוא עושה זאת באופן קבוע, ובצורה עקבית, אנחנו מבינים שמדובר בילד במצוקה גדולה מאוד מאוד מאוד. מה עושים שנמצא במצוקה גדולה מאוד מאוד מאוד? קודם כל צריכים לאתר מה גורם לו אותה מצוקה. אולי הוא במקרה ילד שהיה דחוי חברתית, אולי הוא אותו אחד מהילדים הנדירים בעולם שאבא או אמא לא אוהבים אותם, ולצערנו לבושתנו ישנם דברים כאלה, בעיקר במקרים בהם הילד דומה באמת לאבא או לאמא בראשית דרכם. אולי מדובר באחד שחטף צעקה שלא כדין, וזה גרם לו להרגיש רע עם עצמו, עד כדי כך שאיבד את הזהות האישית שלו. לפני שאנחנו יודעים מה מפריע לו, אין לנו זכות להגביה עליו את הכל, וכל שכן בקל וחומר שלא להרים עליו יד, וגם לא בצורה הקלה ביותר. כי גם מכה קלה בכנף גורמת לילד השפלה, ואסור להשתמש בנשק הזה, אם זה לא במעט האחוזים מגיע לנער. וכאן, במעט האחוזים זה לא מגיע לו, כי הוא צועק, אני במצוקה. צריכים לפנות לייעוץ, צריכים לבדוק, לספר כל מה שקרה לילד הזה מלידתו ועד היום, ולנסות יחד לאתר את הנקודות הבעייתיות. ועד אז להעניק לו חום ואהבה ללא מצרים, גם על חשבון ילדים אחרים. אם הוא מכה וחובט באחרים, צריכים להחזיק אותו, לקחת אותו לחדר אחר, ולעשות הכל בכדי שאחרים לא יסבלו. אבל בשום פנים ואופן לא לייסר אותו, ואפילו לא לומר לו מילה בוטה. כי הילד עכשיו במצוקה, וספק נפשות להקל. במושגים שלנו, ספק נפשות לחומרה. אם יש סיכוי שהמילה שלך תהרוג אותו נפשית, הרי שאסור לך להוציא את אותה מילה בהפה. והצלחה רבה לכל אחד ואחד מאיתנו, באחד מאתגרי החיים הקשים, המדהימים והמרבים בנחת ביותר, כי בדרך כלל אחרי עת כזה מסתתרת הנחת הגדולה והעצומה ביותר, וברוכים תהיו.